ישנם סטודנטים הזכאים להתאמה מיוחדת של הקראת שאלון הבחינה. דרך יעילה לתת התאמה כזו היא באמצעות מכשירי MP3, המשמיעים קבצים של הקראת הבחינה. הזכאות להתאמה זו ניתנת בדרך כלל על רקע לקות למידה. מכשירי ה-MP3 יצורפו למעטפות עם הבחינות הכתובות, ותפקידכם יהיה לחלק אותם לסטודנטים הזכאים. בכל בחינה יש מספר מכשירים נוספים מעבר למה שצריך, למקרה של תקלה טכנית באחד המכשירים. בנוסף, יש הוראות תפעול המצורפות למכשירים ומיועדות לחלוקה לסטודנטים. חשוב מאוד לדעת ולזכור, ההקלטה תמיד תהיה של נוסח א' של המבחן. לכן, אם יש למבחן כמה נוסחים, חשוב שתהיה הלימה בין הנוסח של המבחן הכתוב לנוסח שמושמע לסטודנט ב-MP3. לאור זאת, חשוב לשים לב לחלק לסטודנטים הזכאים ל-MP את הנוסח הנכון, כלומר, נוסח א' של הבחינה.